אריאלה. רעותי, חמודה, הכל בסדר. תחזרי למיטה. לכי לישון. לא, כבר נגמר בקבוק אחד. בטח, היא שותה יותר ממה שהיא שמה לי על הראש. לא, אני לא. אי, נכנס לי לי, חבר. מה נכנס? איפה? מה את בוכה? איך יש את הכנוני? רק אל תכניסי את השיער למים, כי זה לא יעבוד. איך עצובה! איך! מגיע לה. קוטי, תביא את החולצה שתוכלי להיכנס למים. אה, היא פוחצת לי רק על הבגד ים. באמת, קוטי? יאללה, אל תתביישי. מה, מאמא שלך מחותפת מבאשת? טוב, סתימו דחוף, אני מתה על השם הזה. צרופיה, אין לך סיכוי. כך שפותח הבאנו מרקש. אמא, תפרשי. לא, דווקא נראה לי שהולך לי די טוב. לא אריה לך? סבתא. מה? אם אף פעם לא מכריחה מישהו לאכול משהו אם הוא לא רוצה. לא נוח לי להגיד את זה, אבל זה אחד הדברים שמאוד כואבים לי. שאת אימא שלכם לא לימדו שילדים צריכים גם קצת גבולות. רעותי, תגידי לאחותך שהפעם אני אבליג. אבל אם היא תמשיך בהתנהגות הזאת, אני לא בטוחה שאני אצליח להבליג עוד פעם. אריאלה, סבתא אומרת ש... צריך רעותי, שמעתי. לפחות שאני כאן, גברת, אני מצפה שתדעי לשמור קצת על גבולות. למה את לא הולכת לישון? את רוצה שאני אסרק אותך? בסדר? כן. תקבלי עונש, נכון? כן. אבל את לא צריכה לדאוג. למה? מגיע לי. רעות. גם ככה הכל קשרי.
היית גיבורה היום. את רוצה משהו לאכול? אני לא רעבה. את רוצה קינדר בואנו? לא, לא בא לי כלום. רעות? מה? עם מי את מתכתבת? מה? עם אף אחד. רעות, מתי בפעם האחרונה דיברת עם אחותך? בסם כן בא לי קינדר. לא, לא. אני שואל אותך פעם נוספת. מתי דיברת עם אריאלה? לפני שלי על מה? ומאז היא לא התקשרה אלייך? אני לא יודעת. רעות. אני מבקש ממך, מתי דיברת עם אריאלה? אבא, אני הייתי לא בסדר. אני שיקרתי. הגיע לי עונש. אני בטוח שלא התכוונת לשום דבר. היא אמרה לך איפה היא? היא לא אמרה לי. אני אמרתי לה לחזור. היא אמרה שהיא לא תחזור עד שאמא תתעורר. מה? היא אמרה שהיא לא תחזור עד שאמא תתעורר. קחי את הדברים, בואי.